תעשו לי קמפיין ממומן, אבל הדף נחיתה שלו נראה כאילו בנו את זה בשנות ה-90. את הבסיס הוא על הפנים, ואז אתה בדיוק, לא ואז זה לא אשמתך, אתה אומר לו, נכון. בוא נשנה את הדף נחיתה, לא, אין לי את הכסף להשקיע עכשיו בדף נחיתה, תעשו לי את הקמפיין ממומן, מה שיעבוד, יעבוד. כן. ואז אתה יודע, באים אליך בסוף בתלונות, הדף נחיתה לא טוב, לא ממיר, בסוף מה המטרה? שיביאו טראפיק לתוך הדף נחיתה, אם הדף נחיתה לא טוב, והטופס לידים, סתם דוגמא. כל הפאנל, כל המשפך הוא לא תקן. ומה קורה אחרי שמישהו משאיר פרטים, מי מתקשר אליו, לא אחרי שבוע, אחרי דקה צריכים להתקשר אליו. אז יש פה כל מיני דברים שהם לא קשורים רק אליך כמפרסם. יש לקוחות עקשנים, לידים שפונים, אני רוצה קידום אורגני בגוגל, כבר חושבים שהם יודעים מה הם רוצים, לטיולי ג'יפים ברחבי הארץ. בוא תראה את המתחרים שלך, איסטה וגוליבר וכל מי שגם עושה תיירות חוץ, עושה תיירות פנים וטיולים מאורגנים. לך תתמודד איתם באורגני עם תקציב נמוך. אז צריך לשנות לו את החשיבה, להסביר לו את התהליך, אז צריך ללטף, צריך סבלנות, צריך כאילו לדעת להסביר את התהליכים האלה, למה זה לא נכון עבורו, וזה כן נכון.